השיגור, נראה את השיגור ואת מה שקרה איתו. אז הנה השיגור, אנחנו הדרכנו כאן לראות את השיגור, והנה ראו, הוא לא מתרומם, אלא ככה מתחיל לשקוע, ובחלוף כמה שניות אנחנו גם רואים את הנפילה שלו. אני מזהה מכאן, זה פחות או יותר בפאתי ג'באליה, ואז רואים הבזק גדול על הקרקע. אנחנו מיד, אני חושב שנוכל לראות את ההבזק הזה, אבל זה קורה מפעם בפעם שרקטות, הנה, כן. זאת הנפילה של אותה רקטה שאמורה הייתה להגיע להערכתי די רחוק. אגב, אלו המבנים, מבני הקצינים